הנהל חו הם סחור וסחור ולבסוף עברו את נחל הירדן והקימו מחנה מול יריחו ובבוקר עם תרועת ההשכמה נשמעה צעקתו של הרס"ר תוך 5 דקות כולכם בגופיה למסדר בתש בתרגילי שופר וכל החיילים יצאו על המגרש ובידם שופר לתרגילי התש וכל החיילים ניצבו שורות שורות ולפקודה דגלו את כל השופרות אלוף בינון קיבל את המסדר יהושע לא בינון מחיל הים והציץ אל הקנה של כל שופר כדי לראות אם הוא נקי או מזוהם ארס ארס אר כלב בן יפונה שוב הסביר לחיילים כמו תמיד בשופר יש לנקות את הקנה במשחולת נקייה ופלנלית כי לשופר הזה טיפול עדין דרוש ואחרי פקיעה טיפול אחר שימוש כי אם יישארו בו כמה גרגרים במקום תרועה גדולה עוד ישמעו שברים יהושע גרגרים רבים מצא קנים רבים היו סתומים בחול ועל כן פקד לפתוח בריצה ברונדלים מסביב ליריחו ואחרי 6 רונדלים ותרועות כשהראש כבר מסתחרר מהמומה הם דקו כולם יחדיו בשופרות והביטו איך נופלת החומה כי הקבלן אשר בנה את החומה גנב שם חומרים ובבטון רימה ואם שוב יריחו לרב חומת יוצא תיקח ללא ספק רק את סולל בורך